מהבית. אין מי שישאל אותה מתי היא תשוב. שעה יום או שבועיים, זה באמת לא חשוב. אין לה את מי לשאול אם מה שהיא לובשת מתאים לעכשיו, וכשהיא תחזור רק הכלב יקשקש בזנב, והיא יודעת שהבדידות היא מצב ומקום שהיא מנסה לעזוב בכל יום. מכונת כביסה, תוכנית מספר 3, שומעת איזה שיר שכבר מהבוקר מתנגר הברון, ואם היא תשאיר את הכוס על השולחן ותתכסה באבק ותישאר שם לעולם. לפעמים בערב כשהיא יוצאת עם חברים, היא יודעת מראש מה יקרה ובמה הדברים אמורים, והיא יודעת שהבדידות היא מצב ומקום שהיא מנסה לעזוב בכל יום. כדור שינה, והיא יודעת שהבדידות היא מצב ומקום שהיא מנסה לעזוב בכל יום.